טוב, זה המפתחות, מרצדס חדשה, בין הטובות שיש בעולם. מה יש ברכב הזה? זה רכב מרצדס S560, רמה אחת לפני המייבאך. כן. זה רכב מנוע גדול מאוד, רכב מאוד מפואר, כמו שאתה רואה. רכב מוקרתי, זה ג'ו ביידן עשה לרכב הזה, שהוא היה פה בארץ. ביידן עשה לאוטו הזה, כן? כן, ג'ו ביידן היה ברכב הזה. צריך להבין שהאוטו הזה הוא חשמלי. בוא נראה. אוטו חשמלי, בוא נראה. רגע, האוטו הזה חשמלי, הוא מתחובר לפה, את זה. חובר לחשמל. נראה. צופים יקרים, שימו לב, אוטו הכי טוב שיכול להיות, מרצדס, הצגה טיל עולם, אבל אם אין לו חשמל, לא שווה גרוש. אותו דבר יהודי, רבותיי, יהודי שלא מחובר לקדוש ברוך הוא, שרירים, עיניים כחולות, הצגה לא שווה כלום. לכל יהודי יש חלק אלוקא ממעל ממש.